كدور الشوط كدور الشوط اشكي انا كان اشكي توف اخي بالصياع كل كفوت قوت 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 يا ليش كل كفوت تجي يلا Thank you.
ראשון, ראשון, נסגר, ראשון! יופי, יופי, לא לוותר, שקט, לא לוותר, נמשיך! להמשיך, להמשיך, אביב, לא לפחד מהם, להמשיך! לך דימה, לך! לקחת, יובל, לקחת! יופי, שקט, מצוין, להמשיך, להמשיך! ככה, מפגח, אתה יותר חזק ממנו, אביב, אל תוותר לו! טוב מאוד, טוב מאוד, תמשיך, אביב, תמשיך! יופי, לך תמיר! תגיעו, אתה לא צריך יותר, אתה לא צריך יותר, אלי! להמשיך! לך ארץ! בראבו, בן! צד שני, גם טוב! יופי, יופי! יאללה, הגעת! אתה לא צריך יותר מדי, יאללה! יאללה! יאללה!
במקום שלכם ותניעו בקלילות. היי, כל אחד במקום שלו, שחק. אוי נועה. יאללה, יאללה, לא מבטר! אורי, לא. יפה מאוד, יפה מאוד, יפה מאוד! תקבל, יהיו פיזבט, תקשב, תביא לך קרים. כל הכבוד, כל הכבוד!
תקבל! תפתח הצדדים, נסגר! ורק אמצע!
לשמאל לקבל כדור, יש לשמאל לפסים. יופי שקד, הצדדים, מצוין! לא לאמצע, לפתוח משחק! כל הכבוד! רוצימה! כל הכבוד! אלוף, אלוף, אימבר, אלוף! אימבר, כל הכבוד, אימבר, כל הכבוד! כל הכבוד! אני נותן אותם, אתה תכעס עליהם, אתה הולך לעשות, זה התפקיד שלנו. ניתן להם אני מסודר, מסגר מסודר, אתם סתם בועטים! לאט, לא, שצף! שצף! Thank you.